פסיכולוג, אולי יכול להסביר את התהליכים שהוא עבר. אבל היה איתו הרבה יותר קשה. אני זוכר שהייתי הולך איתו לפסיכולוג בזמן שהוא היה תלמיד. אני זוכר שהוא בכלל היה לו איזו תקופה, אנחנו קוראים לזה התקופה של המכנסי מלצר. הוא לבש זה הוציא אותי מהכלים, את באמת, מכנסיים כאלה שנפתחים. הוא גידל שערות, היה לו נדמה לי ציפורן ארוכה. מה זה? הייתי מיואש מהילד. ואני עוד בגיל צעיר יותר, אני זוכר שהוא גידל שיער ארוך כזה. ונלחמתי איתו שיסתפר. בסוף הצלחתי לשבור אותו ונסענו להסתפר אצל שטיבלמן, אני זוכר את הספר הזה באילת. בטח, ספר האגדי. הוא היה מגיע הנה. כן, בהתחלה, שטיבלמן היה עוד בזמן האחזות ספר כאן. הוא היה מצד אחד ספר, מצד שני הוא היה מתעלף פרות. כן, באמת. כי הוא הגיע לגבעת השלושה בתור, נדמה לי, ניצול שואה או משהו כזה, והוא היה רפתן שם. אז בהתחלה, זיוה לא סיפר עליו על שטיבלמן איזה תלף פרות, בושה, אחי. אבל דרך אגב, שטיבלמן זה, אז אורך הורה זו, הנה, אני קופץ כל רגע. אני זוכר בזמן, הייתי יחד איתו, הוא היה מספר אותנו בזמן הצבא, במקלחת של הבנים. ואני זוכר שישבנו ביחד בתור שמה, ואורי התיישב להסתפר. לא היו מראות, המסתפר לא ראה מה הספר עושה. אז שטיבלמן גוזז קצת את אורי קופץ מהכיסא, הולך לראות מראי פעם אחת. סלח לו, התיישב פעם שנייה, הוא גוזז אותו עוד פעם, הוא שוב פעם קופץ לראות מראי, הוא אמר לו, לך מכאן, חצי מסופר זרק אותו בזה, שטיבלמן. נמאס לו ממנו. כן. חזרנו ליואב. אז הצלחתי לשבור אותו, נסענו להסתפר באילת. אני לא יודע אם הוא ראה את מה ששטיבלמן עושה בראי או לא, אבל בסוף התספורת הוא הסתכל והוא ראה מה קרה לו. הוא קפץ מהכיסא, ברח לרחוב, התחיל לרוץ על הכביש באילת, ואני רודף אחריו, הוא צועק שהוא לא רוצה, הוא לא הסתכל, הוא בכלל היה ילד עקשן, מה זה? אורי מספר שהוא היה מרביץ לאור כל פעם. אז הם פעם היו אצל סבתא לבד, והוא הציק לאורי, אז אמא שלי הכניסה אותו לא לבית שימוש, אלא לחדר ילדים, סגרה את הדלת או משהו כזה. אז הוא צועק לה, אם את לא תצטרכי את הדלת, אני אשבור את הזכוכית, את הדלת כזאת עם זה. היא אמרה, הילד ישבור את הזכוכית? לא. בום, הוא שבר את הזכוכית. בקיצור, החיים היו לי קשים איתו, אבל אני לא יודע איך, לאט לאט, אני חושב שזה היה מתחבר עם התקופה של אמנון, שהוא נהיה מדריך שלהם. אמנון נהיה מדריך שלהם. כן, והוא גם התחיל, שוב, אני לא יודע מתי הוא התחיל לעשן סיגרות. אני חושב שבכיתה ה' אני כבר התחילו, אני לא סיפור הפעם. אבל לאט לאט העסק הזה, הפרמז המכוער הזה התחיל להיות ברור. ואני זוכר, אחד הניצנים של זה שהוא לוקח חסות על, הבן של מריו. הרי, אייל? כן, אייל היה ילד, כולם לא סבלו אותו, ואז יואב ואיתי לקחו אותו לחדר, ואז כל מיני דברים כאלה, ואחרי זה אני זוכר שהיה איזו בעיה עם ילד חוץ שהיה בכיתה שלהם, שכנראה, אני לא יודע בדיוק, אבל נדמה לי שתפסו אותו עם סמים. יואב ארגן את כל הכיתה, והכיתה עשתה שביתה, אז גם כן... מה, שרצו להוציא אותו? כן, הוא לא הסכים שיוציאו אותו, לא בגלל סמים, אני חושב שיותר בגלל, הוא כבר התחיל להיות לו את הנושא הזה של חינוך, וזה אני חושב. בקיצור, הוא אני לא יכול להגיד לך מתי, אבל באיזה גיל, אבל התחיל להיות ילד פורח בעיניי. אז כשהם גמרו את י"ב והוא הלך לקדמה, והסתבר ששם הוא קיבל
הוא השקיע כל כך, הרי אלה בני י"ב שהיו בקדמה, הם היו בעצם, הם לא היו מדריכים, הם היו... חונכים. כן, כן, משהו ברמה יותר נמוכה. זה מתכונת שישנה עד היום. כן, שאלה שהולכים למוסדות, לא, שהולכים למוסדות חינוכיים בשנת שירות, ככה זה הולך. אבל הם העלו אותו, מה זאת אומרת לדרגת מדריך? הוא אומר, יום אחד הוא בא ומספר לנו, אני הלכתי לבית משפט בשביל להעיד על הילד, זוכר בסיום קדמה, הוא פתאום במסיבה יושבים כולם, הוא קופץ מהכיסא ומסתלק, הוא אומר, אני הולך לבדוק במגורים, כנראה והאיש הלך ופרח, לא יכול להגיד לך זה, הוא הגיע לצבא, הוא היה עגול כזה. אני זוכר שהוא עשה ממש לפני, הרי הוא היה בצבא בילתם, ביחידה לעבודות הפנימיות. ושלקראת איך אומרים את זה, שהם עושים להם, מבדקים לפני מבדקי כושר וכל מיני דברים כאלה. הוא הגיע לשם עגול כזה, וכולם תמיד אמרו לו, יואב, לא כדאי להתכונן, אני בא ככה. ובין המדריכים שעשו את אני לא זוכר עכשיו איך קוראים את המבחנים האלה, היה... גיבוש? את הגיבוש, אז היו חברים של חלחל מרמת יוחנן, בני רמת יוחנן. ואחד בשם חסי, הוא היה נשוי לאחת מבנות רמת יוחנן שהיו כאן בשנת שירות, הוא נשוי עד עכשיו. הוא היה חונך שם. והוא מספר, האיש היה, אבל מה, הוא היה עקשן, הוא לא ויתר, ובזה הם ראו אותו, וגם בעסקי הצלילה קצת במים. הוא עשה קורס צלילה פרטי, אני יודע, איזה שבועיים לפני, הוא התגייס ב-83. אנחנו בדיוק חזרנו מארצות הברית, מהטיול עם ציגי וגליה אחריכם. אז גם הוא היה בסדר. אבל אחרי זה, יש לי הקלטה של איזה, אחרי שהוא נהרג, ביקשתי מכל המגזרים שהיה להם קשר איתו, שנשב ומהר נספר. אז מהכיתה יש משהו מוקלט. והחברים שלו שטיילו איתו בטיולים בסיני וכו' וכו', זה יצא מזה סמטוח הקשקוש, נמצא קושן, זה לא שומעים שום דבר. בילתם ביקשתי, אז עשו ממש ערב מיוחד ותרגן, יש שתי קלטות של דיבורים עליו. מצטער לך בן אדם, א' מבחינת אמינות ויושר, שהוא מוכן לקבל עליו כל עונש אם מגיע לו, והוא לא משקר אפילו שהוא יודע שזה שהוא לא ישקר זה ידפוק אותו, הוא לא משקר, וכולם שם מדברים במשך שעה וחצי או יותר, אנשים מדברים עליו מכל הגוונים, בתור אדם ועוד עכשיו אנחנו פוגשים את החברים שלו פעם בשנה, אנחנו פוגשים בהזכרה, וגם הוא היה גם מדריך בילתם, הוא היה מדריך בקורס, שם עושים קורסים, היו עושים כל שנתיים, והוא היה מדריך, ולקראת סוף, הם שם משרתים ביחידה הזאת, משרתים 5 שנים. לקראת השנה החמישית רצו שהוא יהיה מפקד של הקורס החדש. ובשביל להיות מפקד... היה צריך קורס קצינים? הוא היה צריך קורס קצינים. ומי שהולך לקורס קצינים, הוא צריך נשאר הלאה עוד בצבא? 2 שנתיים. אז יואב אמר להם, אני לא הולך, לא רוצה. אתה היית מעורב בזה? לא הייתי מעורב בזה. ידעת על זה בכלל? כן, כן. הוא לא התלבט, הוא ידע שהוא לא רוצה. לא, תשמעי תכף את הסיפור. מפקד חיל הים
הבטיח לו שאם הוא יוצא לקורס קצינים, והוא עושה את השלב הראשון, זה 3 שלבים, זה קורס שנמשך בערך קרוב ליותר משנה. כשהוא גומר את השלב הראשון והוא רוצה לצאת, יאפשרו לו. הוא יאשר לו. הוא לא ישוחרר מהצבא, אבל אני לא יודע באיזה תהליך. ויואב יצא לקורס קצינים ופיקד על הקורס, ואנשים עם החברים שלו היו מדריכים, חברים מזה, כולם, החניכים גם כן דיברו בערב הזה. הם מספרים איזה... אז הוא השלים את הקורס? הוא לא השלים, הוא השלים את השלב הראשון. את השלב הראשון, לפי ההבטחה, ואז הוא החליט שהוא מסיים? לא, זאת אומרת, הוא אמר, אני רוצה, בגמר 5 שנים אני רוצה לצאת לזה, הוא כבר תכנן, אני על סמך מה שאני סיפרתי כל הזמן לעלילות על ארצות הברית, אז הם תכננו טיול. זאת אומרת, הוא לא חשב בכלל על האפשרות של להמשיך בקבע ולהתמצא. לא, בתור מסלול חיים. לא, הוא כל הזמן... והיו לכם איזה שיחות על זה, או שאולי אתה לא... לא, היו דיווחים על זה, יואב לא היה... הוא היה מאוד כבר, איך להגיד... מגובש בדברים שהוא רוצה. מלא, כן, בנוי לגמרי בלי התלבטויות, יכול להיות שהיו התלבטויות שאני לא יודע עליהן, אבל על פני השטח לא נראה לי שהכל יתנהל על... יש כאן... לא. בקיצור, והחניכים מספרים עליו, הוא גייס את אמא שלי שתסרוג לחניכים מתנה את הכובעים האלה, כובעי גרב? אז אמא קיבצה שכנות ולאיזה 15 חבר'ה, אני לא יודע, הוא נתן להם פתאום מתנה. מפקד הקורס נותן להם מתנה. וכל מיני, בקיצור, סיפורים על אדם שישר כזה, אני זוכר על איזה אירוע, וגם ליצן. פגשתי איזה מישהו מנורדיה, שיותר מבוגר מיואב, שמספר שהוא היה עם יואב, הם הרי כל פעם נוסעים, החברה האלה נוסעים לאילת, לנמל אילת, לעשות כל מיני, לתת מילואים באילת, שבאיזה קשקוש הם התערבו על משהו, שהוא יספר, השני, ההוא מנורדיה, שהוא יעשה לו לעצמו איזה מין תספורת כזאת, כמו תרנגול יעשה קרחת. ויוציא רק קרבולת. במילואים, ויישאר כאן ויצבע את זה בכתום. והוא מספר איך שיואב, הם הולכים למספרם באילת, אז הם מסבירים, והספר לא מבין מה קורה כאן. ויואב מסביר לו בדיוק מה הוא צריך לעשות. וצריך להיות ביקור של מפקד היחידה, והם התערבו על מעיל. והוא אומר, הוא היה כבר במילואים, יואב עוד היה ביחידה. אחרי שהוא עושה, הוא אומר, יום אחד יואב מגיע אליי, הוא חזר הביתה לעבוד בזה שלו, ויום אחד הוא אומר, יואב מגיע לנורדיה, מביא לי מעיל כזה של חיל הים, הנה כך, הבטחתי לך, כל מיני סיפורים כאלה, חימם את הלב, יש לנו את זה גם במפגש הזה, ישנו גם בקלטת של סרט, דרך אגב, אם יש לך עניין שזה יהיה גם כן במערכיון, אפשר להעביר את זה. כן. וזהו. אני רוצה לספר עוד, וגם צריך לחזור עוד לכל היחסים עם הילדות ועם התא המשפחתי, אבל אני רוצה פתאום בעקבות זה שאנחנו מדברים על זה, על הנושא של המוות שלו. טלי כותבת שבפעם הראשונה שזה שהם נפרדו שבוע לפני, הוא גמר, זה היה גמר לימודים שלו, ומה שהוא היה צריך להשלים, דרך אגב הוא גמר, איך אומרים, סטודנט מצטיין, חניך מצטיין באוניברסיטה, איזה... בהצטיינות. יש בהצטיינות, יש בהצטיינות יתרה. שהוא נהרג, אבל אתה גם שומע דיווחים לאורך כל הלימודים שלו, קופצים
הטקסים הזיכרוניים. רגע, והמחנה הזה שהם היו שם כן, בבית גוברין, זה היה חלק מהלימודים? כן, מה שנשאר לו זה היה להשתתף בחפירה ארכיאולוגית אחת, וזה מה שהוא היה צריך להשלים בזה. והוא בחר, היה להם אפשרות, הוא בחר בבית גוברין. אז שבוע לפני זה הוא אמר נפרד, וכמו שטלי אומרת, נפרדנו והתחבקנו, ושבוע הבא אתה תחזור. והוא היה אצל אמא שלי, ואמא שלי תמיד, עם האמונות תפילות של הזקנים, של הספרדים, הזקנים, היה עץ אורן בגינה שהענף שלו התחיל להישבר, הוא היה מעל השביל, ואמא שלו אומרת לי, אמרתי לו לא ללכת מתחת לענף הזה, שלא ילך, והוא צחק, זהו, זה היה כבר זו הסיבה שקרה שהוא נהרג. והוא יצא לזה ביום ראשון. יצא לזה, אנחנו לאורך כל חיינו אוהבים מאוד סברס, והוא היה כותב סברס בידיים, זה לא היה משנה לו הקוצים בכלל. והם גמרו את החפירה של היום הראשון, והוא אמר לה, הוא גר, הם קיבלו לגור, 2 בחדר שם, אז הוא אמר לה, לבן הזוג שלו שהוא הולך לכתוב סברס. ומאוד, הבאר, כשהוא נפל לה, את רואה את המבנים של המשק, היא כמעט שקט לגדר. אתה חושב לעצמך, אני כל פעם שאני מתחיל לדמיין, אז אני רועד מפחד, מהדמיונות שלי. דרך אגב, לא הלכנו לבקש פרטים על הניתוח של הגופה, כי אני נורא מפחד ממה שיגידו לי. שמה בדיוק קרה? כן, אני לא יודע, הסביר, אני לא יכול להסביר. אבל הוא נסע, וזהו, ובבוקר של יום שני, הוא לא היה. אז השכן שלו אמר, אתמול בשעות אחרי העבודה, הוא אמר שהוא הולך לכתוב, ואז הם התחילו לחפש, וזה מצאו אותו וכל הסיפור. אבל מה שאני רוצה להגיד, זה אני לא זוכר אם זה היה ביום שני בצהריים, אני לא זוכר. כבר להגיד לך, כנראה שזה בצהריים, ביום שני. אני ישבתי בבית, שולה הלכה לישון, אחר הצהריים, זאת אומרת, זה היה באחד, זה היה חם כבר. מהקיץ. זה היה יום... וישבתי בחדר, פתאום דופקים על הדלת, ואני פותח בדלת, עומד עידו ואשתו של אבי רמות, עדי ושני שוטרים. ואני תכף הבנתי שמשהו קרה. שמשהו קרה לו, ליואב? כן, אמרו לי, אני חושב. ואז באותו יום היה פיצוץ בירושלים. מחבל, פיצוץ. אני אומר, הוא היה צריך להיות בחפירות, מה הוא עושה בירושלים? אז התחיל. 95 זה היה. שנת 95. בספטמבר. לא, יולי אוגוסט. אני חושבת אוגוסט. בסדר, נסבירו. ועוד מה שאני זוכר מהאירוע הזה, שהביאו אותו, אז אמרתי לעידו שאני מבקש לפני שמכניסים את הארון למועדון, שישירו אותו רגע באוטו. ואני קראתי לחל, שהיא תיכנס, היא לא ידעה מה אני רוצה ממנה. נכנסנו לאוטו, וביקשנו מגיא, והוא נסע לאט, ביקשתי ממנו שיצא כל מסביב לקיבוץ. והיינו עם אהרון, עם יואב, לבד. יש קברו אותו. והבאתם אותו לרפת.
ביקשתי מגיא שיבוא לרפת, כי הוא אהב מאוד את הרפת. אם את זוכרת לפני זה, זאת אומרת, אני לא הייתי באספה, אבל כתוב שהוא יעבוד ברפת, בחרו אותו אז לריכוז חברת ילדים. בטח. חיכו לו פה. כן. ושם אמרתי לגיא, די.